down, you move too fast. You got to make the morning last. Just kicking down the cobblestones, looking for fun and feeling groovy. אנחנו נמצאים בלב הכפר עין כרם, הכפר הכל כך אירופאי, כל כך ציורי. יש פה בוסתנים, יש פה עתיקות, יש פה בתים יפהפיים, שלל צימרים, הרבה בתי מלון בוטיק וכנסיות נזרים שהפכו להיות בתי מלון. לכנסיות השונות מגיעים מאות צליינים במהלך שבוע. והנה אנחנו רואים את הנופים המדהימים של הכיפות וצריחי הכנסיות, גם אדריכלות הבית הערבי, וגם שלל בתי כנסת, שלושת הדתות. אז לכאן נכנסנו, לכנסיית יוחנן בהרים, הכנסייה הקתולית החשובה ביותר. כאן נולד יוחנן המטביל. אי אפשר לסייר בערי ירושלים ובעין כרם בפרט בלי להגיע לנוטרדאם דה ציון, הכוון המנזר של גבירתנו מרים, מרים הקדושה. 1861 ועד ימינו זה אחד המקומות הכי ציוריים שקיימים. בבקשה. המבנה הזה עבר אין ספור גלגולים, אבל סיפור אהבה שעוד כנער שבר אותי, סיפור אהבה חוצה גבולות שמתאים כנראה רק לעין כרם. היום הגלגול האחרון, בית מלון בוטיק, ואיך הוא קוראים לו? כמובן בית מלון בוטיק אלגרה, אותה יהודייה שהתאהבה בג'בר הרחיל. ברוכים הבאים לבית הערבי הקלאסי, אדריכלות הבית הערבי של רות חביליו, אומנית קרמיקה מאוד ידועה בארץ, שאת כל יצירותיה או רוב יצירותיה ההשראה לקוחה מהכפר הקסום הזה עוד מתקופת בית ראשון שלי, לא לנו. אנחנו בעצם נמצאים באדריכלות של בית ערבי שעוצב על ידי המשפחות המוסלמיות שהיו פה. כל חדר כזה, התקרות 4 מטר ויותר, יש תקרות אפילו של 4.5 מטר, קירות עבים 1.5 מטר, 2 מטר, הרצפה בדרך כלל היא צבעונית, היום קונים אותה בסכומי עתק, המון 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 חלונות בצורת קשתות או חלונות מלבניים. כניסת הבית עם קשת, כמות האומנים פה היא מגיעה לכמות שעוברת את אין עוד. ברוכים הבאים לבית שלנו, שמי ז'קלין, ואנחנו הגענו לעין כרם כזוג צעיר יותר מ-40 שנה. התאהבנו במקום, ועד היום אנחנו לא מתעייפים מהיופי של ה... גם של הבית וגם של הסביבה. זה לא תמיד נוח, לא תמיד יש כל התנאים, אבל זה לחיות בבית אותנטי, בבית שיש לו נשמה. בשביל שתבינו את הציורים שלי, בדרך כלל זה קשור לחיים, לחיים האישיים, ואז זה מקבל הרבה יותר עומק. אז הסיפור שלי זה סיפור של היהודי הנודד. פה העולם יש לו סורגים, והדמות היא ככה כמו איזה רוח רפאים
ללא, משהו ללא ממשות. ולאט לאט העולם, זה מקבל ככה, אני פותחת חלונות, פותחת דלתות לעולם, שהוא מתחיל להיות צבעוני ומלא אור ומלא ממשות. זה כמו להגיע באמת לארץ ישראל. לסיום, אתם יודעים, מתוק הוא תמיד מרגיע, במיוחד בסדנת השוקולד של הגדולה מכולם, סימה אמסלם. אם אני רוצה באמת להגדיר את התצפית בעיניי, אפילו מירושלים, לא אובייקטיבי, זאת התצפית המנצחת. אם אני רוצה לומר, עין כרם זה כפר אירופאי לכל דבר, זאת ההוכחה. תמונה אחת שווה אלף מילים.